יוון תשע"ג. סבתא שלי האהובה, יושבת וכותבת את אשר בליבי לאחר שבת איתך בכפר. בהתחלה התלבטנו אם לנסוע, ואם כן, אם לקחת איתנו את הילדים. הבנו שאת מרגישה פחות טוב ואת הרבה פחות בעניינים, אולי יהיה קשה לראות אותך כך. תמונות מימי האולפנה בכפפינס חולפות בראשי. איך קבעת ומימנת לי תורים אצל רמי, כי הייתי עייפה כל הזמן. איך ליווית אותי בפעם הראשונה לאורתודנט בחדרה. ימי שישי אצלך, לימוד לבגרויות לבד או עם חברות. ימי שלישי בשביעית שמינית, שינה קבועה בכפר, שובר את השבוע הארוך וממלא בכוחות, באווירה ביתית ועוגות גבינה. ארוחות בריאות מלאות בטיפים לחיים של משמעות, שפע של חריצות, פשטות, אמת, שכל ישר ומטרה ברורה. חתונה והקמת משפחה בליווי ברכותייך ועצותייך. שבת בכפר כשהחכם, השם ייקום דמו נרצח, לשמור שלא תדעי שום דבר עד מוצאי שבת, נסיעה משותפת ללוויה. כמה למדנו ממך באותם רגעים. נוסעים לשבת בכפר. אני חייבת את זה לעצמי, למשפחתי, לך, סבתא שלי. מלווים מצד אחד בחששות ומהצד השני בביטחון שעושים את הדבר הנכון. תפילה שנזכה לנועם שבת ומחיצתך. כפר הרועה. הילדים מכוונים אותנו לבית. אני נכנסת ראשונה לראות מה המצב, את ישנה. מכניסים את הציוד. התעוררת, את שמחה לראות אותי, מנשקת אותי, איזו הקלה. אני עוזרת לבדרה להעביר אותך מהמיטה לכיסא גלגלים. את מגיעה למטבח, מתבוננת בתמונות בני המשפחה בלוח הדיגיטלי. אריאל והילדים ניגשים אלייך ומקבלים נשיקה ומבט מלטף. הילדים מגישים לך את הציורים שהכינו לך. את מודה להם במבטך. טלפונים אחרונים מבני משפחה מאחלים לך שבת שלום. את משתדלת ללחוש שבת שלום בחזרה. אני מציעה לך שאאפר אותך. את שמחה, פנייך מאירים. שבת נכנסת, מדליקה נרות בשביל שתינו. מברכת בקול את הברכה, וזכני לגדל בנים ובני בנים. גוש של דמעות עומד בגרון. איך זכיתי להיות שליחה שלך סבתא, תפילה שלחשת שנים רבות מול נרותייך המאירים. התפללת על בנייך, בנותייך, על כולנו. אני מסיימת ואת לוחשת אמן. הילדים באים ומקבלים ממך נשיקה של שבת. אני שמחה שהם זוכים לעוד מגע, לעוד קשר. אני שרה לך לך דודי ועינייך עצובות. מרגישה שליבך שר איתי. יוצאת איתך לכניסה של הבית, יש אוויר נעים. חברה שלי באה להגיד לך שבת שלום, את מתעוררת לחלוטין, מברכת אותה שבת שלום צלול ביותר. נכנסים הביתה. אחיה בננו הבכור שמח שהרשיתי לו להסיע אותך לסלון. סעודה נעימה עם דוד פתחיה. כמה כיבוד הורים וחסד למדנו ממנו בשבת אחת. שירים, סיפורים לילדים ודברי תורה, שאת מקשימה ומענהנת לשאלותינו. לבסוף נרדמת, ואני מקווה שלא תשמעי את הילדים בלילה. בוקר, בדרה מביאה אותך למטבח, מבטך רענן ואת מחויכת. אני מספרת לך במה אני עובדת ואת שואלת אותי, שמחה? כן סבתא, אני שמחה בעבודה שלי. מנסה להמשיך לשוחח איתך. קשה לראותך רוצה להגיד משהו ולא מצליחה. הייסורים שלך קוראים את ליבי. אני מנסה לענות בשמך ולראות לפי מבטך אם ניחשתי נכון. בסעודה השנייה את מרגישה לא כל כך טוב. דוד פתחיה ובדרה עוזרים לך ואת פורשת לישון. צהרי שבת. את ישנה כבר יותר משעתיים ובדרה הלכה. אני ניגשת לראות שהכל בסדר. את שוכבת ערנית במיטה. אני מביאה אלון עם סיפורים על רחל אמנו ומקריאה לך. שואלת שאלות ואת עונה לי במילה אחת שמראה שהבנת הכל. מתחילה לשיר, קול ברמה נשמע. רחל מבכה על בניה. ידך בתוך ידי. אני לוחצת את ידך ואת מחזירה לי לחיצות. אני חושבת על רחל אמנו ועל סבתא רחל שלידי. שתי נשים גדולות. רגע שמחבר אותי לשם שלך. אני אומרת לך כמה אני אוהבת אותך, כמה אני לומדת ממך. את מביטה בי במבט מופתע כי אומרת ממני מה יש ללמוד. ואני לא מוותרת. את סבתא כל כך טובה. שנים שהשקעת במשפחה, בעם ישראל, בסבא, בחסד. גם היום את משקיעה בפיזיותרפיה. זה לא מובן מאליו. כמה אנחנו חייבים לך על מה שלמדנו ממך. אני מרגישה שדבריי נעימים לך, מקלים על סמלך. ממשיכה לשיר לך מזמור לדוד, אחשוף נועם שבת. ידך עדיין בתוך ידי. דמעות נושרות מעיניי ואני לא עוצרת באדם. תודה לך ריבונו של עולם שזיכית אותנו להיות צאצאים של סבתא. שזיכית אותנו בשבת מיוחדת כזאת. ויהי רצון שסבתא תזכה לבריאות, ברכות ושמחה. השבת מסתיימת, הבדלה ותמונות איתך, אנחנו מתארגנים. אני באה להיפרד ושואלת, סבתא, את שמחה שהיינו איתך בשבת? מאוד, את עונה לי. את מנשקת אותי פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני מבקשת סבתא, תברכי אותי. מנסה לדבר וקשה לך. את לוחשת שהקדוש ברוך הוא
אני אומרת לך שאני מרגישה את הברכה שלך עוברת מהלב שלך ללב שלי. ליבי מתמלא תודה להשם, עלייך סבתא, על שנים של קשר שנתנו לי כל כך הרבה, על הזכות להיות נכדתך, על הזכות שבעלי וילדיי חלק ממך, על שבת מחיצתך שלא היינו מוותרים עליה, על שבתות נוספות שהגיעו בעקבותיה, רגעי סבתא שלא מקבלים בשום דרך אחרת.